כתוב באבודרם, אבודרם זה אחד מהראשונים, הוא כותב שגם אם יום עשרה בטבת יחול בשבת, זה לא יכול לחול מבחינת הלוח, יצטרכו גם לצום ביום שבת. ושואל החתם סופר שאלה, איך יכול להיות שיום תשעה באב, שזה יום החורבן בעצמו, לא דוחה את השבת, ואילו יום עשרה בטבת, שזה רק תחילת המצור, זה כן דוחה את השבת? אומר, אם היה נופל בשבת. אומר החתם סופר תירוץ, והתירוץ הזה אנחנו צריכים לקחת אותו כמוסר גדול בשבילנו. אומר ככה, אני אקרא לכם את הלשון שלו, מי שירצה לקרוא איתי ביחד במקור אחד, וזה כדאי מאוד לקרוא את הלשון שלו, כמו כן, ישבו בית דין של למעלה, אלו מימינים ואלו מסמילים. השגברו המסמילים ונחרב הבית, כלומר, למעלה בשמיים, בזמן חורבן בית המקדש, שזה היה לפני 1952 שנה, ישבו המימינים והמסמילים, כלומר המקטרגים והמסנגרים, ולהחליט האם יקרה, יחרב בית המקדש או לא. אומר לך הרב רבנו חתם סופר, והנה אין לך שנה שאין כללתה מרובה מחברתה, וכל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו נחרב בימיו. שימו למה שאומר פה הרב, נמצא שבכל שנה ושנה נתחדש חורבן חדש, וזו למה בכל פעם כשמגיע אותו יום של עשרה בטבת, שהתחיל אז למעלה משפט החורבן, כמו כן בכל דור ודור יושבים בית דין של מעלה וגוזרים החורבן של כל שנה ושנה. אבותיי היקרים, מחר ביום עשרה בטבת, מחר בלילה, יושבים בית דין של מעלה ומחליטים האם השנה הזאת אנחנו נזכה כבר לקץ הגלות, או שאנחנו עדיין נמשיך להישאר בגלות, וגוזרים החורבן של כל שנה ושנה. אומר, ודבר זה מרומס קצת בספר הקרניים, האם בפירושו הנקרא דן ידין, מעין חודש טבת, וידוע. עכשיו מסביר הרב חתם סופר, ולמה אם ככה זה שונה מתשעה באב? דעת צרה שעברה כמו יום שמת בו אב והם, אין לנו מתענים בשבת, כן? על דבר שפעם קרה, עכשיו דוגמה, תענית יורצייט, תענית של הזכרה, לא מתענים בשבת, למה? כי זה דבר שהיה פעם. אבל תענית חלום, מותר להתענות בשבת. אם אדם מראה לו חלום קשה, חלום רע, אחד משלושת החלומות שמוזכרו משולחן ערוך, מותר לו לצום אפילו בשבת. למה? כיוון שיש לך עונג. מה העונג? שעל ידי כך אתה מבטל מעצמך צרה שעתידה לבוא עליך. זאת אומרת, לא עלינו, אדם שיש לו איזה צרה שבאה בחלום, הוא מבטל את הצרה שעתידה לבוא אליו, לכן זה טוב לו הצום הזה, בשביל זה זה יום שמחה בשבילו. לכן, אבל זה תענו ביום ראשון. צריך לתענו ביום ראשון, אבל בכל אופן זה עונג שבת בשבילו. למה זה עונג שבת? כי אם הוא לא יצום, הוא מונצר. אומר הרב, אם כך תענית תשעה באב, זהו רק הצרה שעברה, לא דחו שבת. אבל תענית עשרה בטבת, זהו על ביטול צרה עתידה. עונג ההוא, והיה דוחה שבת. הוא אומר, זה בעצם, כיוון שתענית עשרה בטבת, זה על דבר עתידי, שבעצם האם השנה אנחנו בונים בית המקדש או לא, לכן העונג הזה עונג בשבילו, גם אם זה יחול בשבת, כן מתענים בשבת. והדבר הזה צריך לתת לנו מוסר גדול מאוד מאוד, שכולנו נתחזק ביום הזה, שזה יום עשרה בטבת, בתפילות והתבודדות חזקות מאוד מאוד, בתשובה ותפילה וצדקה, שכבר יגזרו עלינו למעלה, בית דין של מעלה, שכבר השנה יאמר הקדוש ברוך הוא די לצרותינו, ולפני עשרה בטבת אנחנו נזכה כבר שכבר יגבלן לבית מקדש. אבל הכל תלוי בכוח התפילה שלנו, ולכן אנחנו צריכים להתחזק בדבר הזה. אני רוצה בסייעתא דשמיא, ברשותכם, להתחזק קצת בפרשה שלנו, פרשת ויחי, ובעיקר הנושא שלנו יהיה, תודה, בעיקר הנושא שלנו יהיה היום ההתחזקות בלימוד התורה, כמו שאנחנו נראה בצורה נפלאה, בעזרת השם דברים נפלאים. אז הפרשה שלנו, פרשת ויחי, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומאת שנה. אז זה בעצם מה שאנחנו קוראים בתחילת הפרשה. הרבה מהמפרשים שואלים באריכות, למה התורה הקדושה צריכה לכתוב לנו את מספר שנותיו של יעקב אבינו בארץ מצרים? הרי כל אחד יכול לעשות חשבון פשוט, אם התורה מספרת לנו בפרשה ששני חייו של יעקב היו 147 שנים, בפרשה קודמת אנחנו רואים במפגש שלו עם פרעה, שזה היה 130 שנה איך שהוא נפגש עם פרעה, אז פשוט מאוד, חשבון פשוט, 147 פחות 130 זה 17. למה התורה הקדושה צריכה לגלות לנו
ש-17 שנה הוא חי במצרים. הרי אנחנו יודעים שאין אות מיותרת בתורה ואין קוצו של יוד מיותר בתורה, ולמה התורה הקדושה צריכה להביא לנו את זה. יש על זה כמה וכמה מפרשים, כמה וכמה תירוצים, אנחנו נתמקד בעיקרים, וכמובן אנחנו נלך לפי הדרך של ההתבוננות בסייעתא דשמיא. רבנו בחיה, בהקדמה שלו לפרשת השבוע, פרשת ויחי, הוא בעצם נותן לנו לקח גדול מאוד מאוד, חשיבות נפלאה, שזה כל זה בא מכוח הצדקה, ונסביר. יוסף הצדיק פרנס את אבא שלו 17 שנה, מידה כנגד מידה, בזכות הצדקה שיעקב אבינו גם כן פרנס אותו בתור ילד 17 שנה. הרי 17 שנה יוסף הצדיק גדל אצל יעקב, כנגד כך נתן לו 17 שנה במצרים. אז לכן הוא בא בעצם אמר לנו, כמשם שפרנס יעקב את יוסף 17 שנה, ככה פרנס יוסף את יעקב 17 שנה, וזה מרומז במילה ויחי. ויחי, בגימטריה כמה זה ויחי? זה 34. 34 בעצם זה יוצא לנו 17 ועוד 17, לכן כתוב ויחי ימי יעקב. זה פירוש אחד. עוד פירוש, רבנו בחיה אומר את זה, שויחי, זה מה שאמרנו מקודם, שזה באמת זה אותו פירוש, אבל זה הפירוש בפרשת ויחי, הוא כותב שזה יוצא, זה פירוש של חי שרה, הוא כותב ש17 ועוד 17 זה יוצא 34. אבל אנחנו בעזרת השם ברך נתבונן, כדרכה של תורה נדרשת ב-70 פנים, להתבונן בעזרת השם נתברך בדרך עבודת השם, שכידוע לנו, התורה שלנו היא לא ספר סיפורים, התורה שלנו היא ספר לימוד, מוסר, ללמד עכשיו בהווה את כל אחד ואחד מאיתנו, מה התורה באה לרמז לנו בסיפור הזה של ויחי יעקב, כמו שנראה בעזרת השם נתברך, בצורה נפלאה, בעזרת השם נתברך. אז כתוב, ככה המדרש אומר, אומר המדרש רבה, שרבנן אמרה, העמיקו יצא שלא ייפרע הקדוש ברוך הוא במים, לפי שהיו יודעים שאין הקדוש ברוך הוא משלם אלא מידה כנגד מידה, והיו בטוחים שלא אביא מבוא לעולם, כך גזרו להדביעם במים, וכל הבת תחיון, מה צורך לפרעו לקיים את הנקבות, אלא כך היו אומרים, נמית הזכרים וניקח הנקבות לנשים, לפי שהיו המצריים שטופים בזימה. ארץ מצרים זה ארץ, מקום ערוות הארץ, מקום קשה ביותר מאוד מאוד, מקום תמה ביותר מאוד מאוד, ושם המצרים, כמו שהזכרנו מקודם במדרש, הם היו שטופי זימה, עם ישראל היו צריכים להיות שם. אם חב שלום יעקב אבינו, כמו שאנחנו נראה, וכל האבות הקדושים לא היו מקדימים לבוא למצרים, לא היה לנו את האפשרות לצאת ממצרים לעולם. לכן בהתחלה מכוח שרה אימנו, אברהם ושרה שירדו, השרה הראשונה שהיא בעצם נלקחה לבית פרעה, וכתוב, ככה כתוב במדרש, פרקי דרבי אליעזר, שפרעה הרשע רצה לתת לה כל הון שבעולם, ועל ידי זה שהיא מענה בו, אז היא הכניעה את הקליפה. אז זאת הייתה הראשונה שרה. לאחר מכן, אחרי שרה אימנו, ירד לשם יוסף הצדיק, כמו שהזכרנו בפרשת וישב, שיוסף הצדיק היה גדור מן הערווה, ובזכות שהוא גדר את עצמו, זכו כל עם ישראל לגדור את עצמם גם כן. היה לו כל יום ויום מסירות נפש מחדש, כל יום, כתוב והיא כדברה אליו יום יום, ולא שמע אליה, אז בכל יום היה לו את המסירות נפש הזאת, בזכות המסירות נפש הזאת, הוא זכה לשבור גם את הקליפה. גם יעקב אבינו, ירד גם כן למצרים אחר מכן, בשביל להגביר את כוח הקדושה, ולהכניע את גודל תרומת מצרים. זה גם המטרה של יעקב, כמו שנראה. אומר המדרש, הנה תראו את המדרש, שרה אמנו ירדה למצרים וגדרה עצמה מן הערווה ונגדרו כל אנשים בזכותה. יוסף ירד למצרים וגדר עצמו מן הערווה ונגדרו ישראל בזכותו. בעצם זה היה הדרך שלהם. וזה הכוונה, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. למה התורה רוצה לרמז לנו 17 שנה? להגיד לנו שיעקב אבינו היה לו טוב. כמה זה 17? 17 זה טוב. היה לו טוב בארץ מצרים. מה הכוונה טוב? טוב זה הפוך מרע. מה זה רע? רבותיי היקרים, כך מבואר בזוהר הקדוש, וכך על פי מה שכתוב בתורה הקדושה, שהרע הכולל והרע העיקרי, זה העניין הזה של הפך הקדושה. הפך הקדושה זה הרע הכולל והרע העיקרי. לכן אנחנו יודעים למשל דוגמה לגבי ער, שהוא היה בכור של יהודה, כתוב עליו, היי ער בכור יהודה רע בעיני השם. אם שהוא היה מקולקל בעניין של עוד ברית קודש, אז כתוב עליו רע.
וכן על זה הדרך מוזכר הרבה פעמים בזוהר הקדוש, שאדם שהוא הפך מהקדושה, הוא נקרא רע. יעקב אבינו ירד, והיה 17 שנה במצרים, והוא הכניע את הקליפה הזאת של המצרים, בשביל שעם ישראל יוכלו לרדת משם, ולצאת משם כאשר הם גדורים בעריות. אם יעקב אבינו לא היה יורד ומקדים את הדרך, חז ושלום, יש סיכוי שלא היינו יכולים לצאת ממצרים לעולם. לכן התורה הקדושה מגלה לנו, ויחי יעקב, 17 שנה, מה העניין ירידת יעקב למצרים 17 שנה, כמעניין טוב, ותיגן בכך את הפגמים. רבינו רבי נתן מברסלב, מלכות ברכת הודעה ולכות ההלכות, הוא מסביר את זה קצת בצורה אחרת, על פי מה שרבינו הקדוש כותב בלכותי מורן. כתוב, ששון ושמחה ישיגו ונסו יגון ואנחה. מה הכוונה בזה? נסביר. הדיבור הוא בעצם לקחת את היגון ואנחה, ואת היגון ואנחה להפוך את זה לשמחה. כלומר, לקחת את הקשיים, לקחת את הצער, את מה שעובר על האדם, וזה דווקא לעבור, וזה יהפוך את זה לשמחה. אז בעצם זה הסיפור שאנחנו רואים על יעקב אבינו, שהתורה מלמדת אותנו שהוא חי בארץ מצרים 17 שנה, בשמה, שזה פלא פלאות, איך יכול להיות שדווקא בזמן הזה, שהוא נמצא בערוות הארץ, דווקא אז הוא שמח. אז זה כל העניין של ששון ושמחה ישיגו ונסו יגון ואנחה, שעיקר החיות שיש לנו זה להתגבר, להפוך את היגון והנחה לשמחה. וזה היה בעצם כל העבודה של אבותינו הקדושים. לגלות את האלוקות של הקדוש ברוך הוא בעולם, שמה שאין שום שמחה ואין שום חיות מבלעדיו יתברך שמו, ולכן רבי נתן מלמד אותנו שזו הייתה המטרה של יעקב אבינו שהוא ירד למצרים, בשביל לגלות לנו שאין לנו שום גילוי אלוקות, בלעדי, שאין לנו שום שמחה בעולם מבלעדי גילוי אלוקות. שזה בעצם הייתה עבודה של יעקב אבינו וכל אבותינו במצרים. אבל באמת צריך לבוא ולהתבונן קצת יותר בעומק בדבר הזה. הקדוש ברוך הוא בברית בין הבתרים אמר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ואיני אותם, וכו' וכו'. הקדוש ברוך הוא לא אמר למשה לאברהם אבינו שאנחנו נהיה בתוך מצרים ערוות הארץ. סתם הוא אמר אנחנו נהיה בארץ לא להם. למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא במצרים, שזה מקור הטומאה, דווקא שמה לגלות אותנו? למה להגלות אותנו? למה הוא לא שם אותנו לתוך העניין באיזה מדינה אחת אחרת שהיא פחותה ממקור הטומאה? אז כיוון שיקר מטרת השבעים נפש שירדנו למצרים, לאחר מכן כל עם ישראל, זה היה בשביל שאנחנו נוכל להזדכך על מנת קבלת התורה, כמו שאנחנו נראה. כמובן, שהשבעים נפש הראשונים שירדו למצרים, היו מזוכחים בתכלית הזיכוך. היו קדושים, והם היו שורשי הנשמות של כל אותם אלו שהיו במצרים. זה השבעים נפש. רק מה? בשביל שאנחנו נוכל לקבל את התורה הקדושה, אז הקדוש ברוך הוא צריך לזכך אותנו ולתקן אותנו בעניין של מידת היסוד. והעיקר העיקרים, מה שבעצם אנחנו צריכים לתקן את עצמנו, זה בעניין הזה של מידת היסוד. זה עיקר העיקרים, וזה בעצם הצירוף העיקרי. כאשר אדם מזכך את עצמו, על ידי כך הוא יכול לזכות לתורה הקדושה. וזה המטרה שדווקא ירדנו למצרים לפני זה. ירדנו למצרים בשביל לזכך אותנו את עצמנו בעניין הזה, שעל ידי שאנחנו נכניע את העניין הזה של מידת היסוד, שזה שורש של כל המידות, אנחנו נוכל אחר כך לקבל את התורה הקדושה. כיוון שמצרים זה ערוות הארץ, המקום הגרוע ביותר, אם ככה אין לך יותר מקום מובחר לבוא ולהכניע מבלעדי המקום הזה, וזה הרעיון שבעצם דווקא אנחנו באנו למצרים על ידי אבל שכבר היה לנו הקדמה של יוסף ושל יעקב ושל שרי שירדו כל אלה למצרים בשביל לבוא ולגדור אותנו מן הערווה. רבותיי יקרים, וכמו שאמרתי לכם מקודם, התורה הקדושה כמובן היא לא ספר סיפורים. התורה הקדושה באה ללמד אותנו מוסר בשביל עצמנו, שאנחנו נבוא ונלמד. נכון? כבר היינו במצרים. נכון? כבר אבותינו ירדו לתוך מצרים, וכבר סללו אותנו את הדרך וכו'. נו, מה זה בא ללמד אותנו? זה בא ללמד אותנו שכל אחד ואחד יש לו את הר סיני הפרטי שלו, את המתן תורה הפרטי שלו, בשביל שהוא יהיה בעצם להיות יהודי, עם נבחר, ובכל יום הקדוש ברוך הוא בוחר בנו מחדש. כמו שאנחנו אומרים, הבוחר בעמו ישראל באהבה. אנחנו לא אומרים שבחר בעמו ישראל באהבה.
אנחנו אומרים הבוחר בכל יום, בורא עולם בוחר, הבוחר בנו, שבחר בנו בכל העמים, הבוחר בנו, הקדוש ברוך הוא בוחר בנו בהווה כל יום ויום. אז בשביל שאדם יוכל לקבל את התורה הקדושה בכל רווח איבריו, הוא חייב להתנסות לפני כך בניסיונות האלו, ודווקא על ידי שהוא מכניע את החומר, על ידי כך הוא זוכה להשיג את הייעוד שלו בעולם. זה עיקר העבודה. אנחנו אומרים, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, הכוונה שהתורה היא כמובן תורת חיים, היא באה ללמד אותנו שעיקר עיקרים, יעקב זה הנשמה, ירדה לגוף, בשביל מה? בשביל ה-17 שנה. מה זה ה-17 שנה? הטוב, שזה ההפך מהרע, שבשביל זה נשלחנו לזה העולם, וזה הניסיון שלנו פה בעולם הזה. וכמובן, שיש הרבה דרכים לבוא ו... יש הרבה דרכים לבוא ולהכניע את החומר, הרבה דרכים. אולי תעניות, סיגופים, לא יודע מה, אפשר עוד גלגולי שלג שאדם יעשה בשביל להכניע את החומר. אבל הכנעת החומר הטובה ביותר והחזקה ביותר זה על ידי לימוד התורה הקדושה. והזכרנו את זה כמה וכמה פעמים את הגמרא, הגמרא בקידושין אומרת, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורה תבלין. אם אתם עוסקים בתורה, אין אתם נסתרים בידו. כלומר, אדם שזוכה לעסוק בתורה הקדושה, אז התורה מטש את כוחו של אדם. מה זה מטש את כוחו של אדם? עיקר העיקרים כוחו של אדם זה עניין של כוחי וראשית עוני. מה זה כוחי וראשית עוני? זה עניין של שמירת הקדושה. שזה בעצם אדם כאשר הוא מתעסק בתורה הקדושה באמת, זה מטיש לו את הכוח הזה בעניין הזה של הפך משמירת הקדושה. זה העבודה שלנו, שבשביל זה נשלחנו לעולם הזה, וזה כאשר אנחנו עכשיו פותחים את ימי השובבים בשבוע הבא, זה ודאי וודאי שהעיקר העיקרים על זה אנחנו צריכים לדבר. שאנחנו בשביל לקדש את עצמנו, נכון, אנחנו יכולים לעשות את זה על ידי תעניות, על ידי סיגופים, אבל זו עבודה קשה ביותר. וזו עבודה נצרכת למי שלא יודע ללמוד תורה. האדם שיודע ללמוד תורה, יש לו הרי דרך הרבה יותר קלה בשביל לזכך את החומר. איך אדם מזכך את החומר? על ידי לימוד תורה הקדושה. איך אנחנו יודעים? כתוב בתורה הקדושה, כל דבר אשר יבוא באש, תעבירו באש. מה הכוונה? היצר הרע נקרא אש. אותו אנחנו מעבירים ומבטלים אותו. איפה מבטלים אותו? דווקא על ידי האש, על ידי האש של התורה הקדושה, על ידי כך אנחנו מבטלים את היצר הרע. זה העבודה שלנו בעצם, לשרוף את האש של היצר הרע, זה דווקא על ידי מה? על ידי לימוד התורה הקדושה. וזה מה שרבי נתן מלמד אותנו. רבי נתן מלמד אותנו שעיקר הטהרה שיש לנו מכל מה שעובר עלינו, מכל הבגדים הצועים שמהם כל המניות והעיכובים, הכל העיקר, העיקרים על ידי התורה הקדושה. שהתורה נקראת באר מים חיים, כן? כנער שאינו פוסק, כמעיין המתגבר. אז מה שמלמד אותנו התורה הקדושה, כל מה שעובר לאדם זה בגלל שהוא לא תיקן את החטאים שלו. אומר לנו רבי נתן, הדרך הפשוטה והעצה הפשוטה שאני נותן לך בעצם להגיע לכל זה, זה פשוט מאוד תעסוק בתורה הקדושה. תעסוק בתורה הקדושה, זה מה שבעצם אתה תזכה להגיע לייעוד ולתכלית כמו שצריך. על ידי כך אתה תוכל לשבור ולעקור את היצר הרע מתוכך. זה העבודה שלנו. וכמו שאמרנו מקודם, התורה הקדושה היא תורת אבות, תורת חיים, באה ללמד אותנו בעצם את הדרך אשר נלך בה. בא מספרת לנו את המפגש המעניין בין יעקב אבינו לבין בניו, שבמפגש הזה אגב תקנו חכמנו זכרונו לברכה, יעקב אבינו תיקן לקרוא קריאת שמע בכל בוקר וערב, כמו שאנחנו נראה את זה בעזרת השם יתברך. אז הגמרא במסכת פסחים מדף נ"ו, הגמרא הידועה, מספרת, אמר רבי שמעון בן לקיש, ויקרא יעקב אל בניו. יעקב אבינו פרשת שבוע שלנו, קורא לבנים שלו ורוצה לגלות להם את מה? את הקץ. מה הכוונת הקץ? מתי יבוא מלך המשיח? ויאמר יאספו ויגיד עליכם, ביקש יעקב לגלות לבניו קץ הימין, ונסתלקה ממנו שכינה. אמר שם אחד ושלום יש במיטתי פסול כאברהם, שיצא ממנו ישמעאל, ואבי יצחק, שיצא ממנו עשיו, ואמרו לו בניו, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כשם שאין בלבך אלא אחד, כך אין בליבנו אלא אחד. באותו שעה פתח יעקב אבינו ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז זה בעצם הסוד והרמז, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וזה הסוד של בעצם שאנחנו, שהיה יעקב אבינו רוצה לגלות את הקץ, במקום כך אנחנו בעצם אומרים את ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. הגמרא הקדושה באותו מקום אומרת,
שמה נעשה עם קריאת שמה? אנחנו לא נאמר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, מה עם כבודו של יעקב אבינו? אנחנו כן נאמר את זה, הרי משה רבנו לא הזכיר את זה בתורה, לכן תקנו חכמים לומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בשקט. מלבד, במקום שבו מתגלה בשלמות כבוד השכינה, שזה ביום הכיפורים, שאנחנו אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בכל, וגם בבית המקדש, שאז היה גם כן גילוי שכונה, שכינה מושלם, ואז לא חששו מהעניין הזה, ודווקא אמרו כן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אבל אנחנו צריכים קצת יותר לבוא ולהתבונן. המדרש אומר, יקבצו ושימרו בני יעקב. מכאן זכו ישראל לקריאת שמע. בשעה שהיה יעקב אבינו נפטר מן העולם, קרא ל-12 בניו אמר להם, שימרו אל ישראל שבשמיים אביכם. שמה יש בלבבכם מחלוקת על הקדוש ברוך הוא? אמרו לו, שמה ישראל אבינו? כשם שאין בלבך מחלוקת על הקדוש ברוך הוא, כך אין בלבנו מחלוקת אל השם אלוקנו, השם הוא אחד. הדר הוא שישראל משקימים ומערבים בכל יום, ואומרים שמה ישראל אבינו ממערת המכפלה, אותו דבר שציוויתנו עדיין הוא נוהג בנו, השם אלוקנו, השם אחד. כלומר, יעקב אבינו, הוא כבר לימד אותנו את הדבר הזה, של ברוך שם כבר ברוך אותו עולם ועד, ואנחנו אומרים את זה עד עצם היום הזה בשקט ובלחש. אנחנו קצת צריכים לבוא ולהתבונן, מה זה העניין של שמה ישראל, ומה זה העניין של ברוך שם כבר ברוך אותו עולם ועד. כלומר, מה ההבדל בגילוי הזה? אז רבינו מלכותי מוהר"ן, בתורה י' מלמד אותנו, ונסביר שעיקר הגילוי קשור לעניין לימוד התורה, כמו שנראה בעזרת השם ברוך. יש שתי ייחודים, אחד הייחודים נקרא ייחודה אלאה, וייחודה תתאה. מה זה נקרא ייחודה אלאה? אז רבינו מסביר שייחוד עליון נקרא שמה ישראל. מה נקרא ייחוד תחתון? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. עכשיו, לכאורה, אנחנו רואים פה כן דבר שהוא לא מובן. יעקב כמובן היה כנראה במדרגה יותר גבוהה מהאחים, מהשבנים שלו. יעקב מה אומר? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מה הבנים שלו אומרים? שמה ישראל? מה הולך פה? אלא הרעיון נפלא מאוד מאוד, כמו שרבינו ילמד אותנו ללקוטי מוהר"ן, ולימד מזה בעצם מוסר גדול מאוד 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 בעזרת השם יתברך להתחזקות בתורה הקדושה. אז רבינו מסביר שיש ייחוד עליון וייחוד תחתון. אומר רבינו שכל אחד צריך שישתדל שיהיה נעשה זאת על ידו, הכוונה ייחוד עליון וגם ייחוד תחתון. אומר רבנו שעל ידי זה אדם יכול לזכות לבוא לתבונות התורה לעומקה, כי מישהו עדיין במדרגה פחותה, הוא עדיין רחוק מתבונות התורה. רק על ידי אמצעות הדיבור יכול לבוא לתבונות התורה, היינו לתורה לעומקה, היינו על ידי שהוא מדבר בתורה והדיבורים. אז אומר לנו רבנו הקדוש בצורה נפלאה מאוד מאוד מאוד, שאנחנו צריכים לעבוד בעצם להגיע להשיג ייחוד עליון וייחוד תחתון שזה שמה ישראל וברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ורבנו מסביר לנו שעל ידי זה אנחנו נוכל לזכות להגיע לתבונות התורה. נפלא. לכאורה מתכון פשוט מאוד מאוד, תגיע לתבונות התורה וכבר תגיע ליסודות של ייחוד עליון ייחוד תחתון וכו' וכו'. אז נסביר. אז רבנו מסביר באותה תורה שבשביל להגיע לתבונות התורה אתה לא תוכל להגיע לתבונות התורה רק על ידי שאתה תעשה תשובה. אבל מה? רבנו אומר, אתה איך תדע איך לעשות תשובה? אומר רבנו, לכן אדם צריך ללמוד תורה הקדושה, והלימוד שלו שהוא לומד, וזה רבנו אומר, צריך שיעיר לו באיזה מקומות הוא צריך לעשות תשובה, באיזה מקומות הוא צריך לתקן, ועל ידי כך הוא יעשה תשובה, הוא עולה בעוד מדרגה, ועולה מעוד מדרגה, עד שהוא מגיע בעזרת השם, עד שהוא מגיע לתבונות התורה לעומקה. ותראו דבר נפלא. אנחנו אמרנו מקודם, שיעקב אבינו ירד למצרים, גדר את עצמו מן הערבה, ועל ידי כך הוא זכה וגר שם בעצם טוב שנים בשביל להציל אותנו מהרע הכולל, שזה בעצם העניין הזה של ההפך מקדושה. אז רבנו הקדוש באותה תורה שהזכרנו מקודם, בתורה י' מסביר לנו רבנו תורה נפלאה מאוד מאוד, שעל ידי שאדם עושה תשובה הוא זוכה לעלות ממדרגה למדרגה, עד שהוא זוכה להגיע לתבונת התורה למוקרה. רבנו מצטט פה את המדרש, שהמדרש מספר, זה גם הגמרא, על שתי מחשפים שאחד קראו לו יוחני ואחד קראו לו ממרה. הם היו שתי מחשפים. הם רואים את משה רבנו נכנס לארמון של פרעה, כמו שאנחנו אומרים בפרשת שבוע הבא, ועושה שם כישופים, בא וזורק את המטה ונהיה נחש, מכניס את ידו לחק ומוציא אותם בצורת כשלג, וכן זה הדרך מה שכתוב שם. ואז באו ואמרו לו כזה דבר, אתה טבע זה אתה מכניס לאפריים, אתה בא
להכניס תבן, למי? למי שיש פה הרבה. אנחנו פה יש לנו תעשייה של תבן. אתה רוצה לבוא ולמד אותנו תבן, אתה בא ועושה לנו פה כישופים, איך אומרים יחנה וממרה, ומה הוא אומר להם? היינו דעם ראין שלמטה ירקה, ירקה שקול. כלומר, למקום שיש שם ירקות, תיקח שם ירקות. לכן אני הבאתי לכם את הסחורה שלכם. ככה אומר לנו, אומר להם, משה רבנו אותם מחשפים. רבנו הקדוש ביקוטי מורן באותה תורה מסביר לנו שבעצם הסוד פה והדיבור פה הוא דיבור אחר לגמרי, כמו שאמרו לו יוחני וממרה, ומה משה רבנו ענה להם. יוחני וממרה באו למשה רבנו ואמרו לו, תבן אתה מכניס לאפריים? הרי עם ישראל נמצאים שקועים ב-49 שערי תומה, נמצאים בתוך העומק של העומק. מה אתה רוצה? אתה רוצה להביא להם תבן? מה אתה רוצה לצורך העניין? לתת להם תבונות התורה? מה זה יעזור להם? ואז מה משה רבנו אמר להם? היינו דאמרי אינשי. מה זה אמרי? אומר רבנו, אמרי זה עניין של האמירה. כאשר אתה קורא את התורה הקדושה, למטה ירקה, רבנו כותב שירקה זה מבחינה של תשובה, מבחינת וירקה את חניכה וכו', במשך התורה, ירקה שקול. כלומר, הידי לימוד התורה הקדושה, יאיר לך המקומו שאתה צריך לבוא ולעשות תשובה, והידי כך אתה בעצם תבוא ותצא, גם אם אדם נמצא במדרגה שהוא חושב את עצמו בגלות מצרים בתוך 49 שערי תומה, אם הוא יעסוק בתבונות התורה הקדושה, יעסוק בתורה הקדושה, הוא יזכה שיעיר לו כל המקומות שהוא צריך לעשות תשובה ולתקן. וזה הרעיון. כמובן, הכלל שאנחנו לומדים בכל הדרך, בכל העניין של התעסקות בתורה הקדושה, קודם כל תלמד, איך אנחנו מבין? הגמרא מספרת במסכת נידה, בשתי דפים האחרונים, דף עין עמוד שני, שאנשי אלכסנדריה שאלו את רבי יהושע בן חנניה, מה יעשה אדם ויחכם? כלומר, מה אדם יעשה לחוכמה? אמר להם שירבה בישיבה, שישב הרבה בישיבת בן זכאי, שב פה בכל חזון עובדיה, אז שהוא בעצם יחכם. מה הם אמרו לו? הרבה עשו כן, ולא עלתה באדם. כלומר, לא הצליחו להבין את התורה, והיו עייפים, מכן זה הדרך. מה אמר להם? אמר להם, לכן יבקש רחמים ממי שהחוכמה שלו. שואלת הגמרא שאלה, אם אתה אומר שעיקר העיקרים זה לבקש רחמים, אז למה אתה אומר לי גם כן להרבות ביישוב? אומרת הגמרא, רק המש מלן, דהה בלוהה לא סגי. זאת אומרת, להגיע בעצם, הכל תלוי בעיקרון בלהרבות בישיבה. אבל בלי שאדם יתפלל על התורה הקדושה, התורה הקדושה לא תתקיים בו. וכמו שרבנו הקדוש אומר, רבנו לימד אותנו לשיח ספר קודש כתוב, שהמתנגדים אומרים שהעיקר זה לימוד התורה, והחסידים אומרים שהעיקר הוא עבודת התפילה. ואני אומר ככה, רבנו אמר, להתפלל וללמוד ולהתפלל. זה מה שרבנו לימד אותנו. זה עיקר העיקרים. עיקר העיקרים זה בעצם ללמוד את התורה הקדושה, עד כדי כך שהתורה תיבלע לנו בתוך הגוף, וזה מה שמצליח להציל אותנו מתוך ה-49 שערי תומה, מתוך העומק של מצרים, וזה העבודה שכמו שתראו עוד רגע יעקב אבינו עשה כבר בשביל להכניס קודם כל את התורה, בשביל להציל אותנו מתוך גלות מצרים. אנחנו יודעים שהתורה הקדושה יש בה כוח שאין בשום חוכמה. בשום חוכמה לצורך העניין, אין את הכוח הזה לצורך העניין שאדם יבוא ויעסק בזה חוכמה, והתורה תבוא, והחוכמה הזאת תבוא ותוציא אותו מאיזה תאווה שהוא נמצאת בה, או באיזה ניסיון שהוא נמצא בה. כל היום וכל הלילה תלמד תורה, תלמד חוכמות, זה לא יעזור לך שום דבר. אבל כאשר אדם נזכה ללמוד את התורה הקדושה, התורה בסופו של דבר תיבלע בדם שלו, ובסופו של דבר יבוא ויפליט ממנו את הדרדרים האחוריים, ועל ידי כך הוא יזכה להבנה המתמדת בתורה. כתוב במדרש על עניין של תורה שבעל פה. שעל תורה שבעל פה נאמר, ארוכה מארץ מידה ורחבה מני ים. זה פסוק באיוב. וכתיב ולא תמצא בארץ החיים. מה זה לא תמצא בארץ החיים, אומר המדרש? איפה נמצא את זה? בארץ המתים? ולא תמצא בארץ החיים וכי בארץ המתים תמצא? אלא שלא תמצא תורה שבעל פה אצל מי שיבקש עונג העולם. תאווה, כבוד, גדולה בעולם הזה, אלא במי שממית עצמו עליה, שנאמר זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. וכך היא דרכה של תורה, פת במלח תוכן, ומים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן, וחיי צער תחיה, ובתורה תעמל, לפי שלא קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל, אלא התורה שבעל פה וכו'. אז בעצם מה אנחנו רואים? המדרש מלמד אותנו בצורה נפלאה, שהעניין של עסק התורה הקדושה, זה בא ומוציא מאדם לצורך העניין את כל הרע, אבל זה בתנאי
שאדם יבוא ויעסוק בתורה עד כדי כך שהוא ממש ימית את עצמו עליה. חשוב להדגיש את מה שאנחנו ראינו בפרשה הקודמת, את המפגש המעניין בין יעקב אבינו לבין פרעה. ותראו מין כמו שיחה יהודית כזאת שאנחנו צריכים להבין אותה. כתוב ככה, כתוב שפרעה פוגש את יעקב אבינו, מה אומר לו? אומר לו, כמה ימי שני חייך? בן כמה אתה? בעברית פשוטה. ואז עונה לו יעקב אבינו, תראה, פרעה. זה מין תשובה, סליחה לביטוי, פולנית כזאת. אני צריך להתחיל לספר לך את כל הצרות שהוא עבר ואת כל מה שזה. שאלתי אותך בן כמה, אתה תגיד לי בן 130, אל תגיד לי עכשיו, כן, אל תגיד לי עכשיו לצורך העניין, ימי שני מגוריי וכו' וכו', כן? תראו מה, תראו את המעניין. הנה. אומר פרעה ככה, כמה ימי שני חייך? ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מגוריי 30 ומעט שנה. מעט ורעים היו ימי שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותיי בימי מגוריהם. פלא פלאות הדבר הזה. מה הדו שיח הזה בין יעקב לבין פרעה? אתה לא יכול להגיד לו, תשמע, ידידי פרעה, אני בן 130. מה הבעיה? אתה צריך לתת לו תשובה כזאת מעניינת, תשמע, בעיקרון אני גר פה בעולם הזה 130 שנה, אבל החיים שלי היו מעט ורעים. מה הולך פה? תראו דבר נפלא. החיים האמיתיים שבו אדם נקרא חי, זה חיי התורה הקדושה וחיי דבקות בהשם יתברך. בשביל גוי, חיים, זה איך אומרים, מה הקריירה שלך בעולם? מה אתה נהנה? מה אתה מתפנק? מה יש לך טוב? מה יש לך, מה הולך לך? זה בשביל גוי. לכן, פרעה רואה בן אדם עתיר שנים, כבר בן 130, נראה כבר מבוגר, ואומר לו, כמה ימי שני חייך? שימו לב מה השאלה שלו. כמה אתה חי בעולם? מה עונה לו יעקב? אומר לו, תשמע, אני לא חי בעולם הרבה, אבל אני גר בעולם הרבה. אני גר בעולם 130 שנה. אבל, אתה רוצה לדעת כמה חייתי בעולם? מעט ורעים היו ימי שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותיי בימי מגוריהם. כלומר, לא הצלחתי להגיע למרוב הטרדות שעברו עליו, כל הטרדות של לבן, והטרדות של יוסף, וכל מה שעבר ליעקב אבינו, מההתחלה שהוא ברח מעשיו עד כמעט סוף ימיו, ועכשיו הוא הגיע לזמן שעל זה נאמר ויחי יעקב. עכשיו הוא מתחיל לחיות, כי עד עכשיו הוא לא יכל לחיות, כי החיים האמיתיים זה חיי תורה ודבקות בקדוש ברוך הוא. זה החיים האמיתיים. לכן אומר המלבים על תחילת פרשתנו, כתוב ויחי ימי יעקב ויהי ימי יעקב. מה אומר ויהי? לרמז לנו שבסך הכל החיים שיעקב חי זה כמניין ויהי. כמה זה ויהי? 31 שנים. למה? יש לו את ה-17 שנה שהוא היה במצרים, ויש לו את חוץ מזה 414 שנה שהוא היה בבית מדרשו של שם ועבר. אלו החיים שלי. ויהי ימי יעקב. מה זה ויהי? אומר המלבים שהחיים שלו האמיתיים של יעקב היו סך הכל 14 שנה. וזה מה שעונה יעקב לפרעה. הוא אומר, אתה רוצה לדעת כמה אני חי פה? אני חי פה מעט ורעים. לכן, זה לא תשובה פולנית כמו שחשבתם, אלא תשובה מדוקדקת יעקב אבינו נותן לפרעה, בשביל ללמד אותו סודות חינוך. למה? כי התורה הקדושה, שבעצם היא נקראת תורת חיים, מתקיימת רק מי שממית עצמו עליה. בעצם הוא בעצם נקרא שהוא חי. הרבה חושבים, חי, תורך העניין, בעולם הזה עושה קריירה, עושה חיים, עושה זה, זה לא חיים בכלל, הדבר הזה לא חיים, זה לא נקרא, זה רק נקרא לגור בעולם. חיים האמיתיים זה רק חיי תורה, רק חיי דבקות וכו'. התורה זה לא כמו ספר שער חוכמות. שער חוכמות, אתה רוצה ללמוד עכשיו באוניברסיטה, אם אתה תישן שעתיים בלילה, אתה לא תבין כלום באוניברסיטה, אתה תהיה עייף, אתה לא תוכל לקלוט כלום. התורה הקדושה זה בדיוק הפוך. אדרבה, כמה שאתה יותר תמעט בענייני הגוף, כמה שיותר תקבל על עצמך עוד תורה, יותר אתה תוכל להבין את התורה הקדושה. זה התורה הקדושה. הבדל גדול מאוד מאוד. וזה, רבותיי קרים, היה מטרת ירידתנו למצרים. ירדנו למצרים בשביל לצרף ולזכך את עצמנו יותר ויותר ויותר, ובעיקר העיקרים, כמו שאמרנו מקודם, בעניין הזה של הקדושה. וזה היה עבודה של שרה שירדה למצרים. היא עבדה שמה וגדרה את עצמה, וזה שהעניין של יוסף שירד למצרים, שגדר את עצמו, וזה העניין שיעקב אבינו ירד למצרים, זה הכל זה בשביל להכין לנו את הדרך.
אליכם, ומה שכתוב בתורה, כתוב בתהילים, אמרות אדוני אמרות טהורות, כסף צרוף מזוקק שבעתיים, שהכוונה בעצם שבשביל שאנחנו נקבל את התורה הקדושה, התורה היא נקראת כסף צרוף, הכוונה צריך לזכך אותנו. כל היהודים מצרפים אותו, מתארים אותו מכל מה שעובר עליו. ואומר הנתיבות שלום, הרבי מסלונים הקודם, תורה נפלאה על הפרשה הזאת, בדיוק מה שאמרנו, והכי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, אומר הרבי מסלונים, יעקב הוא מידת התורה, כמדכתיב תיתן אמת ליעקב. הידי כוח התורה היה בכוחם של ישראל להחזיק מעמד בארץ מצרים, ולהישאר שם גדורים בעריות. מאיפה אנחנו יודעים שיעקב אבינו הידי זה כך? אומר הנתיבות שלום, וכן עשינו שקודם שהידי, קודם שירד יעקב למצרים, שלח את יהודה לפניו גושנה להורות. מה הוא שלח אותו לגושן? למה? לחשיבה. אמרו חז"ל ששלחו על מנת להקים ישיבה ללמוד תורה, שעל ידי כוח התורה כבר היו יכולים לרד למצרים. וזהו עניין 17 שנה כאמור, שיוזל מגימטרי הטוב הפך הרע, ואין טוב אלא תורה, שרק על ידי כוח התורה יכול יהודי להשיג מידת טוב. ועל כן הדבר הראשון שעשו בהליכתם למצרים, היה להקים מקום תורה. כי בלא כוח התורה היו מתנתקים חף שלום לגמרי על ידי קליפת הרע של מצרים. אז זה נפלא מאוד מאוד, שאנחנו בעצם כבר הבנו מטרת ירידתנו למצרים. ונפלא מאוד, רבותיי יקרים, אנחנו מתחילים במוצאי שבת הקרוב את תקופת השובבים. תקופת השובבים זה תקופה של תיקונים, שבעצם אנחנו מתקנים ומזכחים את עצמנו, בפרט בעניין הזה של הקדושה. זה בעצם, זה כל השבתות שאנחנו נקרא על כל עניין של גלות מצרים, כן? עד אחרי פרשת, עד סוף פרשת משפטים. אז אנחנו צריכים כבר לבוא ולהבין שעיקר התיקונים שאנחנו צריכים לבוא ולתקן את עצמנו, זה דווקא על ידי כוח התורה. שאדם זוכה ללמוד תורה באש, כל הדבר אשר יבוא באש, תעבירו באש. זה עיקר העיקרים. וזה מה שרבי נתן כותב, רבי נתן כותב שעיקר העיקרים, עיקר הגלויות שאנחנו בעצם יש לנו על ידי חסרון הדעת, וזה עניין של השובבים, שאנחנו בעצם מתענים בשובבים, כי בשבועות אנחנו קוראים הגלות מצרים. נפלא מאוד מאוד. אבל אנחנו נזכה שבזמן הגאולה העתידה, שתתגלה ממש במהרה בימינו, כל מה שקיבלנו בזמן קבלת התורה אחרי מצרים, שימו לב, זה היה כמו טיפה מן הים לעומת מה שאנחנו נקבל. אנחנו כל כך הרבה תורה נקבל לקראת שיבוא מלך המשיח, כך אומר האור החיים הקדוש. אומר האור החיים הקדוש, שימו לב, יזל מים מדוליו וזרעו במים רבים. הכוונה על פי דבריהם, כי כל איש ישראל קיבל מסיני חלק בתורה. ואמר כאן, כי כל מה שמחדשים בתורה הוא מדוליו. מה זה מדוליו? ממה שדלה משה רבינו, שהכל רמוז בתורה שמכתב. ואמר לשון דלי, לומר, כי בערך פינה גדולה אשר עתיד השם לגלות לישראל בסוף הדורות בימי מלך המשיח, שהוא שער 50 של הבינה, כל הממתת, שימו לב, הם בגדר דלי בערכו. כל 49 שערי בינה שזכינו כבר ללמוד, שמשה רבינו זכה ללמוד ולהעביר לנו, וכל זה כמו מה? כמו דלי. ואמר, מה זה? כנראה, כבר עכשיו אנחנו מתחילים לדבר את הגאולה. ואמר, כי הגם שאתה הוא דלי, זרע ישראל יזכה לקחת מים רבים שהוא שער 50 ואומרו וזרעו במים רבים. שימו לב, 49 שערים שכבר זכינו, זה כלום לעומת שער 50 שאנחנו נזכה בו בהרבה הרבה הרבה יותר. ואנחנו כבר, כמו שאמר, אנחנו כבר נכנסנו לצורך העניין, כל שער שאנחנו נכנסים, אנחנו כנגד זה מתקנים שער אחר. ואנחנו נמצאים בגלות הזאת האחרונה, ככה מבואר בכל הספרים, שכבר נכנסנו לתוך שער 50. ולמה, אומר האור החיים, איך יש לנו את הכוח להיכנס לתוך שער 50 של הטומאה? הרי כתוב על עם ישראל שאם היינו נשארים במצרים עוד קצת זמן לא היינו יכולים לצאת. אומר, כי אז עוד לא היה לנו את התורה הקדושה, עוד לא קיבלנו את התורה. כיוון שעוד לא קיבלנו את התורה, לא יכולנו להיכנס לשער 50. אבל עכשיו, אחרי שקיבלנו את התורה, בכוח התורה הקדושה, גם אם אנחנו נכנס לשער 50, יהיה לנו את הכוח לצאת משער 50. נפלא מאוד מאוד. זה גם כן מה שאומר האור החיים במקור 23, תראו את זה בפנים. ולכן, אנחנו עכשיו נמצאים, מתחילים במוצאי שבת את תקופת השובבים. יש הרבה מקומות שעושים בו צומות ותעניות, זה חשוב מאוד מאוד, אבל נביא כמה וכמה עניינים, מנהגים טובים וחשובים לעניין הזה של ימי השובבים. תלמידו של רבינו הארי בספרו חמדת ימים, שקראו לו רבי בנימין הלוי, מביא כמה מנהגים חשובים. הוא אומר ככה, הוא אומר, אין רפואה יותר ממה שהתורה הקדושה, ובפרט בעניין הזה של פגם היסוד, העיקר העיקרים,
הלימוד תורה הקדושה זה עוזר, זה עצה אחת. עוד דבר שהוא אומר שמשנה זה באותיות נשמה, שזה תיקון לנשמה, שאדם מסתלק הנשמה ממנו על ידי הפגמים שלו, על ידי שהוא זוכה לעסוק בתורה הקדושה, בפרט בתורת משנה, אז הוא זוכה בעצם, הוא מביא עצה ללמוד חי פרקי משנה בכל יום, זה תיקון גדול מאוד מאוד. עוד אומר הרב שם ישמואל, שם הרבי מקוצק, שאדם זוכה ללכת בדרך התורה, אז התורה הקדושה היא הגדולה שמכל הסבגופים לגוף. והאיש המטה שכמו להשתעבד לתורה, הן בהגיעת הלימוד, והן בצמצום תהלוכת מעשיו על פי דרכי התורה, מועיל לו יותר מכל סיגופי הגוף. רבותיי יקרים, לשבת ולעסוק בתורה הקדושה, תורה שבכוח, זה יותר חזק מכל סיגופי הגוף. ויש ספר של הרבי מסלונים, הקודם, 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 יסוד העבודה, הוא כותב שאדם זוכה ללמוד 5 שעות רצוף, אז הוא עוזר בעצם כמו, ככה הוא אומר בשם הניתן גבריאל, הוא אומר שזה כמו צום משבת לשבת, עד כדי כך. כמו צום משבת לשבת. אדם זוכה ללמוד 5 שעות תורה רצוף בלי לדבר, זוכה כמו צום של שבת לשבת לשבת. אז אדם רוצה לעשות צומות וטעניות, וזה נפלא מאוד מאוד, אבל העיקר העיקרים שאדם יזכה לעסוק בתורה הקדושה ויבין שזה הרבה הרבה יותר טוב. ותראו מה שאומר, כתוב, הפסקי תשובות כותב בשם הרבי מזלצ'וב, שתענית דיבור מועילה עוד יותר מאשר תענית אכילה ושתייה. זה הרבה יותר קשה, שאדם בא וסוגר את הפה שלו והקם מאשר במקום לסגור את הפה שלו במיוני שלא אוכל. אבל בחודש הבא אתה מדיבור. בחודש הבא אתה מדיבור על הברית. הנה חינם, גם טוב, מצוין, אבל זה הרבה יותר מועיל מאשר תענית של אוכל. הרבה יותר. נפלא שאנשים עושים תענית אוכל, אבל תענית דיבור זה הרבה הרבה יותר חשוב. אומר הירושלמי, כיוון שקיבלתם עליכם עול תורה, מענה אני עליכם כאילו לא חטאתם מימיכם, זה מתקן את האדם לגמרי. יותר מכך, כשאדם מקבל על עצמו עול תורה, מקבל על עצמו שיעורים גבוהים בתורה, אז ידוע מה שרבינו כותב בחיי מוהר"ן, רבינו כותב ומספר שהוא דיבר עם רבי נתן, ורבינו הפליג אז מאוד בעסק התורה. ומה הוא אמר? התורה יכולה להוציא את האדם מכל העבירות. ואמר רבי נתן, שאל אותו, ומה הדין כאשר אחד בעל עבירה ממש? שהוא נמצא לו עלינו בעניין הזה של פגם הברית חזק. אומר רבנו, וכי אתה יודע מעלת התורה הקדושה? הלא עסק התורה הוא גדול במעלה משמירת הברית. כי ברית ביסוד, הורית בתפארת, התורה נמצאת בתפארת יותר גדולה משמירת הברית. בעצם מה להגיד לנו? שאדם זוכה לעסוק בתורה הקדושה, זה יזכך אותו ויתקן אותו לגמרי. זה יתקן אותו לגמרי לגמרי. היה, באו פעם לבית ישראל, הבית ישראל מגור, ואמרו עליו שאמר שהעבודה שלנו בעולם הזה קדושים תהיו וכו', אבל העיקר העיקרים שאדם יזכה לעסוק בתורה הקדושה, אומר מי, למי עשוי תעניות וצומות? תעניות וצומות אומר זה עשוי למי שלא יודע ללמוד תורה. אתה לא יודע ללמוד תורה, טוב, לפחות תעשה צום ותענית שיועיל לך קצת לזכך את הגוף. אבל אדם שיודע לעסוק בתורה הקדושה, הוא בא ולוקח את התיקון הנמוך נמוך יותר מאשר התיקון הגבוה יותר. מה יותר גבוה? היותר גבוה זה לעסוק בתורה הקדושה, הוא בא במקום לעסוק בתורה הקדושה, הוא מתענה, הוא מבטל את עצמו, לכן עד רבה, אנחנו פותחים את ימי השובבים לשבוע הבא, כדאי להתחזק בענייני תורה הקדושה, התחזקות בתורה הקדושה זה עיקר התיקון לפגם, לכל הפגמי היסוד, זה מה שמזכך את האדם, זה מה שנותן לאדם כוח להתגבר כנגד היצרה, ללמוד תורה הקדושה, לעגול בתורה לשמה, לעסוק בתורה לשמה, הנה ברוך השם היום רבבות אלפי עם ישראל, התחילו מסכת ברכות מחדש, ברוך השם, בזכות רבנו רבי מאיר שפירא, ואנחנו מתחילים עכשיו את המחזור 14 של הש"ס. סיימנו היום, היה בר מצווה לש"ס, 13 פעמים סיימו את הש"ס, ומאז שיסדו את הדף היומי, והנה היום ברוך השם זכינו לסיים בכולל, זכו לסיים תלמידים ואברכים ברוך השם, זכו לסיים את הש"ס. אז כל אחד יכול לקבל על עצמו כל יום ויום, ללמוד דף אחד. דף אחד זה לא כזה מסובך. יש היום ספרי עזר, יש היום קסטות שאתה יכול לשמוע. קסטות כבר אין, סליחה. סליחה, קסטות זה פעם היה. איך קוראים לזה? אה? דיסק און קי, שאתה יכול לשמוע ולשמוע את כל השיעורים. כל יום שולחים לך את זה בכל המקומות. וזה צריך לדעת, רבותיי, זה לא מסובך, אדם יושב עם איזה קסטה, עוד פעם אני אומר קסטה, זה פשוט אני רגיל עוד לקסטה, סליחה. אדם יושב עם איזה MP3, דיסק און קי, ושומע חצי שעה, 40 דקות יושב עם הדף, מבין אותו, זה לא מסובך. היום זה הרבה יותר קל מאשר היה פעם, שאדם צריך פעם היה
להתעסק חזק. אדם, וזה מה שמתקן את האדם יותר מכל דבר. התיקון הגדול ביותר לכל, לכל ימי הקדושה, זה רק העניין של לעסוק בתורה. וזה מה שאנחנו צריכים לקחת לקראת ימי שובבים. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, נזכה בעזרת השם יתברך, מחר בערב לפגש כולנו בבית המקדש. בעזרת השם, בירושלים עיר הקודש, עם מלך המשיח, יזכה אותנו אמן, חזקים וברוכים. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, שיקח חברה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגביר תורה ויאדיר.